אם אתם חושבים שהנופים של האי תהיטי באוקיינוס השקט נראים קסומים מלמעלה, חכו רגע. זה בדיוק הזמן לצלול עמוק עמוק אל מתחת למים. הנה הוא, בעומק של יותר מ-30 מטרים ובאורך כ-3 קילומטרים, מסתתר עולם חדש וצבעוני שנחשף בשבוע שעבר בפעם הראשונה. You know, generally coral reefs are found up to 25 meters in tropical systems, so it's quite impressive to find a such system in a very good state of health at that sort of depth. המדענים שחשפו את השונית טוענים שהיא במצב מצוין, ואם נסתמך על התמונות, אפשר להאמין להם. קוטרם של חלק מהאלמוגים יותר משני מטרים, והדגים ששוחים כאן נהנים מסביבת מחיה מושלמת. It's just wonderful, and what is very interesting is that the reef, like this part of the reef, seems to go forever. תאמינו או לא, החוקרים מעריכים שכל היופי הזה צמח בתוך 25 שנים בלבד. ואם תהיתם כיצד מצליחה השונית להתפרס עשרות מטרים מתחת לפני הים, הסיבה היא שאור השמש, חיוני להתפתחותה, עדיין מגיע לאזור הזה. Some people who think, "Oh, well, we found this reef in deep water, so we don't have to worry about coral reefs elsewhere." No, it's going to be subject to some of the same threats, and it's also different. העומק הוא אתגר משמעותי, ולפי שעה הצליחו החוקרים למפות רק 20% מקרקעית האוקיינוס. זה חשוב כי שוניות אלמוגים הן בית גידול חיוני לבעלי חיים ימיים, וחובבי האוקיינוסים מקווים מאוד שבעזרת התגלית החדשה יצליחו להבין טוב יותר מה צופן העתיד לעולם התת-מימי. I think what's important is also raises the issue of you know how coral reefs become more resilient to climate change, because you know climate change is a main aspect that impacting coral reefs. We also have pollution and overfishing. בעולם שבו צמחים ובעלי חיים הולכים ונעלמים, ובזמן שמתנהל מאבק עיקש למנוע הרס של כמה מהשוניות המפורסמות בעולם, ייתכן מאוד שבמעמקי האוקיינוס שוכנות עוד שוניות רבות שמשמרות מגוון ביולוגי שבו האנושות טרם נתקלה.